ما احنا هولكين مشاي مروكو הקשרים עם המלך המרוקאי התחילו בשנות ה-60. זה דבר קלאסי ממדרגה ראשונה שבו המוסד מילא תפקיד מרכזי. מרכזי. אני חושב שאני הישראלי הראשון שישב עם מלך מרוקו ויצרתי את הקשר בין מרוקו לישראל. המרוקאים קיבלו ידיעות שנאסר חושב שצריכים להחליף את מלך מרוקו שהוא מערבי מדי, ושנאסר מתכנן לחסל את מלך מרוקו. שאל את עצמו מלך מרוקו מי יכול לעזור, אמרו היהודים, הישראלים. נפגשנו איתם, סיכמנו על סיכום פעולה, איך אנחנו מאבטחים את המלך. חלק מהבטחת המלך כלל גם חיסולים פוליטיים? לדוגמה, החיסול של בן ברקה? השאלה הבאה. Fondateur du second parti marocain, l'Union nationale des forces populaires, Mehdi Ben Barka était condamné à mort par contumace depuis novembre 1963 pour atteinte à la sûreté extérieure de l'État. בן ברקה היה פעיל אופוזיציה מרוקאי. באותה תקופה המוסד הצליח לבסס מערכת יחסים מאוד אדוקה עם הביון המרוקאי, ובאיזשהו שלב הביון המרוקאי קיבלו החלטה לחסל את בן ברקה. Dans cette maison de Fontaine-Vicomte en Île-de-France, Ben Barka n'a pas été tué accidentellement par un barbouze français, mais bel et bien torturé, subissant le martyre pendant plus d'une heure, avec un seul but, l'assassiner. Et qui tiennent les instruments de torture? Cet homme, le général Oufkir, et à ses côtés, le général Ahmed Limi. Alors, פורסם שנפגשת עם ראשי המודיעין המרוקאי, דלימי ואופקיר, והם ביקשו שתעזור להם לחסל את איש האופוזיציה, בן ברקה. הם יזמו את זה? אז תשאל אותם. את המרוקאים? כן, את לימי ואת אופקיר. קצת קשה יהיה לראיין אותם, הם כבר לא איתנו. הם לא... אז מה אתה רוצה ממני? לא רוצה להיכנס לזה. בן ברקה הגיע לפריז, ושם חטפו אותו אנשי המודיעין המרוקאי של גנרל אופקיר. חקרו אותו באלימות רבה, הוא מת במהלך החקירה. Oui, bien étant donné que nous avons eu un renseignement comme quoi Ben Barka aurait pu être immergé dans les étangs environ de Bonne, nous avons pensé qu'il était de notre devoir de vérifier ce renseignement. אז המוסד מעורב במבצע חיסול שלא קשור לביטחון ישראל. בלי שום עכבות או שאלה של מוסר? אני חושב שהעניין הזה של להכניס ענייני מוסר לתוך עולם הביון, זה לא שאין מוסר, יש מוסר. אבל אתה שוקל שיקולים של מה אתה רוצה להשיג, מה אתה מוכן לסכן בשביל זה, ולפעמים אתה משתף פעולה עם השטן בכבודו ובעצמו. מה יוצא לישראל משיתוף הפעולה הזה? אפשר להבין שאם יש לך שיתוף פעולה עם מדינה שהיא חלק מהליגה הערבית, לפעמים אפילו מערכת את דיוני הליגה הערבית, זה אחלה קשרים. זוהי האומנות של הדיפלומטיה החשאית אשר היא בנויה למרוץ למרחקים. כאשר החלו להסתמן אפשרויות שהמלך המרוקאי רוצה ליצור דו-שיח בינינו לבין המצרים, וראש המוסד אז, יצחק חופיץ, זכרונו לברכה, הייתה לו מערכת יחסים יוצאת דופן עם שליט מרוקו, הורגנה נסיעה של משה דיין למרוקו, לפגוש את סגן ראש ממשלת מצרים. ופה מתחיל מן הלוך וחזור בין קהיר לישראל למרוקו, הכל בחסות המלך.
מה היה תפקידו של המוסד בשיחות האלה? המוסד... הוא היה שותף מלא? המוסד תיאם את הכל. המוסד היה אחראי. זאת אומרת, הקשר, נאמר, מדיני-אסטרטגי היה של המוסד.